שני התרגילים הבאים יהיו תרגילי כתף לשרירים העמוקים, או יותר נכון לשרירי ראש הזרוע של היד, ואלה תרגילי רוטציות, כלומר תרגילי סיבוב של עצם הזרוע. איך אנחנו עובדים? אנחנו עושים רוטציה פנימה ורוטציה החוצה. מאוד חשוב להקפיד שהתנועה תהיה טובה. התנועה היא תנועה מאוד קטנה של השריר. מה שאני עושה, אני לוקח, שם את זה בדלת, מקבע את עצמי, הגומיה, או יותר נכון, האמה והזרוע, המרפק ב-90 מעלות, זה גם המרחק שיהיה לי מהגומיה. אני לוקח טיפה מתח, ומפה רוטציה החוצה. אני מחזיק פה, והסיבה היא, על מנת, לא, דווקא פה, ככה, כדי להרגיש שהזרוע מסתובבת, אוקיי? אני עושה את זה, זה תנועה קטנה. 1, 2, 3, 4. מהר מאוד מתחילים להרגיש פה את הלחץ. אלה הם שרירי ראש הזרוע, הם מחזיקים, הם מחזקים, הם חשובים יותר מהמון המון תרגילים אחרים. כתף חזקה זה כתף שאחרי זה פשוט שומרת על כל השכמות, על חגורת הכתפיים, על אפילו שרירי החזה הם שומרים. אוקיי, כתפיים חזקות לשם המשחק, להרבה הרבה דברים ולהרבה פחות כאבים. עוד פעם, אחד, שימו לב שהמרפק שלי לא עוזב את המותן, משתדל. לקראת הסוף כשמתעייפים, הרבה פעמים יש בריחה, יש בריחה. אז מחזיקים, אוקיי? ועושים את זה. זה תרגיל אחד שנקרא רוטציה החוצה. רוטציה פנימה, אני אסתובב, אני פשוט מסתובב, ועכשיו הכוח, אני מושך אותו אליי. אם מקודם דחפתי אותו ממני, עכשיו אני אמשוך אותו אליי. עוד פעם, פה אני מתחיל כשהזרוע בעצם כמעט במקביל לגומיה. אוקיי, ומפה לפה. 1, 2. פה יותר קל, כי אנחנו, השרירים שאנחנו מפעילים איתם יותר כוח מתפרץ, הם קדמיים, ולכן אם תסתכל, יד קדמית גם עוזרת פה, להבדיל מהתרגיל הקודם, אוקיי, ומושכים אליי. אם זה קשה מדי, טיפה להתקרב, ועד לפה. 1, 2. גם פה, אם יש בריחה, לקחת, להצמיד, לא לפחד מזה, וחזק אליי. אלה תרגילי מאסט לפחות פעמיים בשבוע. בלי קשר לתוכנית. סיים, פיניש, נעשי עוד שני את אלה. זה יהיה מעייף, כי את כבר עבדת קשה, אבל זה מבטיח ממש, השכמה מתחילה פה להתאבות, לוקחת את הכתף, תומכת אותה, בדיוק, יש ממש הרגשה מצוינת בעניין הזה. אז אלה תרגילי כתפיים, 4 תרגילים, השניים האחרונים הם מאוד מאוד חשובים, אבל לשלב אותם פעמיים בשבוע. מעולה.